מריו קארט זה לא עוד משחק מרוצים. הסדרה הוותיקה של נינטנדו, בדומה ל-GTA, פורטנייט ומיינקראפט, היא תופעה בפני עצמה. עברו יותר מ-30 שנה מאז שהמשחק הראשון יצא לסופר נינטנדו, וההצלחה האדירה של המשחק הקודם, מריו קארט 8 דילקס, מוכיחה שהמותג חי ובועט מתמיד. קשה לי לחשוב על משחק יותר מזמין ונגיש עבור גיימרים ולא גיימרים בו זמנית ממריו קארט. לכן ממש לא הופתעתי כשנינטנדו הכריזה על מריו קארט וורד החדש כמשחק ההשקה הגדול של הנינטנדו סוויץ' 2. ומריו קארט החדש, תראו מופתעים, משחק מעולה. זה ברור מאליו עוד לפני שמסיימים את הלאפ הראשון. השאלה הגדולה היא, האם מריו קארט וורד מטיס את הסדרה קדימה, או תקוע פול גייז בניוטרל בקו הזינוק. וגם האם יש הצדקה לתמחור המשחק ב$80, המחיר הגבוה ביותר שנקבע עד כה עבור משחק ללא הרחבות? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ו-let's go! I'm gonna win! נתחיל עם דלאפ, דעה לא פופולרית. אני חושב שמשחקים בהחלט שווים $60, $70, $80 ומעלה. כן, אמרתי את זה. עם יוקר המחיה הנוכחי, כשלאכול המבורגר או שווארמה עולה 70 ש"ח ומעלה, קניית משחק מרגישה כמו ההוצאה הכי משתלמת שלי. עשרות שעות של ההנאה, כשהמשחק איכותי עבור 350 ש"ח, לא נשמע כמו עסקה גרועה עבורי. והעובדה שנינטנדו הדביקה תו מחיר גבוה על מריו קארט והנינטנדו סוויץ' 2 לא גרמה לי לרצות להחרים את החברה. מה שכן, אחרי ששיחקתי בו וראיתי כל מה שיש למשחק להציע, אני חייב להודות שההחלטה לקפוץ במחיר דווקא במשחק הזה מרגישה לי פחות קשורה לערך שלו ויותר לפופולריות שלו. במצבו הנוכחי, לפני ההרחבות העתידיות שבטוח יגיעו, יש פה כמות תוכן נמוכה משמעותית מהמשחק הקודם שיצא. אז מה חדש במריו קארט וורד? קודם כל, המשחק שובר את המבנה הקלאסי של מריו קארט ומביא מרוצים מסוג אחר. במקום 3 לאפים החוזרים על עצמם באותו מסלול, כל מרוץ הוא מסע שמתחיל מהמסלול הקודם, ממשיך באוטוסטרדות וכבישים בין עירוניים בדרך למסלול הבא, ומסתיים בלאפ סיום חדש ומפואר. קיבלנו הפעם מוד ראשי נוסף בשם נוקאוט טור, שהוא מעין מריו קארט באטל רויאל, בו נתחרה בעוד 23 שחקנים אחרים במרוץ אחד ארוך שמורכב מ6 מסלולים שונים. זה מגניב ברמות, מותח מאוד, וגרם לי להבין שמעבר לגרפיקה חדה, רזולוציה גבוהה ו-HDR, חומרת הסוויץ' 2 מביאה לשולחן חידושים שפשוט לא היו אפשריים בסוויץ' הראשון. המסלולים עצמם מרשימים במיוחד, וכמה מהם, כמו הריינבו רוד החדש או DK ספייספורט שמתרחש בגרסה ענקית של משחק הדונקי קונג איתו נינטנדו התחילה את דרכה, מרגישים כמו מסע נוסטלגי מטורף ועומדים בקלות בין המסלולים המגניבים ביותר בסדרה. תמיד פינטזתי על היכולת פשוט להסתובב ולחקור את העולמות השונים במריו קארט בחופשיות. כנראה שאני לא היחיד, כי נינטנדו יצרה מצב משחק חדש לחלוטין, הנקרא Free Roam, בו זה בדיוק מה שנעשה. המצב החדש, אליו ניתן לגשת בקלות על ידי לחיצה על פלוס בזמן שאנחנו במסך הראשי, נותן לנו לחקור את המסלולים השונים ולגלות שאנחנו רואים בקושי עשירית ממה שיש בהם בזמן המרוץ. זו לא חקירה חופשית בה ניתן לרדת מהקארט ולשלוט במריו בחיפוש אחר אוצרות, אבל נינטנדו מילאה את המסלולים בעשרות אתגרים, קולקטיבלס וסודות כדי לתת תחושה שיש מה לעשות. רוב השחקנים ירגישו שבלי האדרנלין של המרוץ מול שחקנים האחרים, העולם עצמו נותר די ריק ושומם. זו תוספת מגניבה ביותר, והמוזיקות הנוסטלגיות שמתנגנות ברקע הן וואו אמיתי, אבל בפועל, הפרי רום הוא לא באמת גיים צ'יינג'ר. תחושת הנהיגה במשחק נשארה מצוינת. הדריפטים מדויקים, התגובות חדות, והגיימפליי מושלם כמצופה. אבל יש פה קאץ', והוא די מעצבן. בעוד שכמו בעבר ניתן לבחור את מהירות הרכבים וזוהי הדרך הראשית לקבוע את רמת הקושי של המרוץ. שמתי לב שככל שאני עושה יותר פעלולים ודריפטים, כך המחשב הופך לאגרסיבי יותר. כלומר, אם התחלתי מרוץ ונסעתי ישר ללא דריפטים ופעלולים, שאר השחקנים בדרך כלל לא היוו אתגר משמעותי. אך ברגע שהתחלתי לעשות תנועות מתקדמות, מצאתי את עצמי מתמודד פתאום עם מחשב מתוחכם בהפרש. וכשאתה במסלול הישרדות בנוקאוט טור, בו מי שבמקום
במקומות האחרונים מנופה מהתחרות כל כמה דקות, דווקא לשחק טוב יכול להיות הדבר שמתנקם בך. האונליין של מריו קארט וורלד פועל טוב מאי פעם. לא נתקלתי בתקיעות אפילו קלות, והלא במתרחש במצב העולם הפתוח, אז ההמתנה בין מרוץ אחד לאחר עוברת יחסית במהירות. מריו קארט זה בין משחקי המולטיפלייר הכי טובים בשוק. מה שלא כל כך ברור לי הוא המאצ'מייקינג. כל שחקן מתחרה מרגיש כמו מינימום פרו ותיק במשחק, וגם אם כבר הגעתי לרגע למקום הראשון, לא עברו יותר מ10 שניות עד שנפגעתי מ3 קונכיות כחולות ברציפות, שהפכו אותי ממוביל למקום אחרון, בלי קשר לסקיל או לאינפוט שלי. נינטנדו צריכה להוסיף עוד חפצים טובים למובילים, לתת אופציה להגביל את השימוש בקונכיות הכחולות הארורות, ולשפר בכלליות את המאצ'מייקינג. בנוסף, חשוב שיוסיפו בדחיפות מסלולי 3 לאפים קלאסיים, ולא רק את המסלולים ההיברידיים החדשים. דברים אחרים שקצת ביאסו אותי הם מספר הדמויות והשלבים הקטן יחסית. הפעם אין דמויות אורחות כמו דידי קונג או לינק, ואין מסלולים כמו מרוץ בשדה היירול. אני יודע שזה מחוץ לעולם של מריו, אבל זה היה חסר לי. אין עדיין מצב 200cc, ובעוד שאפשר להשיג סקינים מגניבים עבור הדמויות השונות, הנהגים והסקינים מופיעים בצורה מבולגנת בתפריט בחירת הדמות שלנו, במקום בתפריט בחירת סקין נפרד ומסודר. וורלד הוא עוד משחק מריו קארט מענה וממכר, אבל מעבר למצב הנוקאוט טור, הפרי רום וכמה תנועות חדשות, אני לא חושב שיש פה קפיצת מדרגה אמיתית מהמשחק הקודם. בכנות, מריו קארט 8 דילקס לוקח את מריו קארט וורלד בסיבוב. לסיכום, מריו קארט וורלד הוא משחק מרוצים מעולה, עם שליטה מצוינת, עיצוב מסלולים מהמם, וכמה חידושים מרעננים, שבוודאות ימצא את דרכו לספריית המשחקים של רוב מי שקנה או יקנה נינטנדו סוויץ' 2. אבל בדומה למה שחשבתי על מונסטר הנטר ויילדס, הוא מרגיש כרגע כמו הגרסה הרזה של משחק גדול בהפרש, שיגיע בעתיד דרך עדכונים ותוספות בתשלום. נהניתי ועוד אהנה ממנו. אבל המשחק שבאמת ישיק את הסוויץ' 2 מבחינתי הוא דונקי קונג בננזה. אוקיי! אז אני ארגיש שבאמת יש הצדקה למכשיר. הציון שלי למריו קארט וורלד 80. ועכשיו תורכם חברים, מה אתם חושבים על המשחק? מסכימים עם הביקורת? כתבו לי בתגובות. ואגב, למי שלא הבין, אני מעריץ דונקי קונג ענקי, והמשחק החדש הוא פשוט חלום שהתגשם עבורי. מת כבר להיכנס לנעליו של הקוף הגדול ולהגיד או בננה. מחכה לשמוע אם גם אתם בהייפ מטורף. וכמובן, פרגנו בלייק לסרטון, סאבים חדשים בערוץ, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.